אוקיי. אז מה... אז שואלים פה מהי קליפת נוגה, אז אני חוזר על התשובה בקצרה. יש לנו שלושה חלקים. הנשמה, קליפת נוגה שהיא הנפש, וג' קליפות, טמאות שנקראים, ענן גדול רוח שרה ויש מתלקחת. הנשמה היא לפי איך שאני חווה אותה. היא מצד עצמה שלמה לחלוטין הנשמה. אין לי מה לתקן את הנשמה. מה אני כן יכול לתקן? זה רק את קליפת נוגה. איך אני יודע שתקנתי את קליפת נוגה? אם חוויתי את הנשמה, טוב יותר. בשלב ראשון חווים את הנשמה רק כנקודה שבלב. נקודה היא חושך. למה היא חושך? כי אי אפשר להעיר בנקודה. אני צריך שיהיה לה שטח כדי להעיר בה, צריך צורה. בנקודה אי אפשר להעיר. נקודה היא רק אומרת לי נקודה, היא קיימת, אבל מה זה נקודה? אין לה אפילו כמה זה נקודה. סנטימטר, מילימטר, עשירית מילימטר, מאית, אלפית, אין לה שיעור לקטנותה, אבל היא בטוח קיימת. לכן, אני בטוח שהנשמה קיימת, אבל אני לא מרגיש אותה. ולכן היא נקראת נקודה. לעומת זאת, קליפת נוגה טוב ורע, זה המידות של האדם, אותם אני מרגיש. זה הרגש האני שלי. האני האמיתי שלי, זה הנקודה שבלב. הרגש האני שלי, הרגש הנשמה, היא באה דרך קליפת נוגה. לכן, אני לא יכול להשיג את האני שלי האמיתי, שהיא הנשמה, אם לא דרך קליפת נוגה. אם אני אפעל את קליפת נוגה בצד הטוב שלה, אז אני אוכל לקיים את הנשמה ולחיות אותה יותר. אם אני לא מקיים את קליפת נוגה טוב, אז אני ממילא מקיים את קליפת נוגה רע. כשקליפת נוגה רע פועלת, מה זה קליפת נוגה רע? שאני הולך למידות שהן מידות שתלויות ברצון שלי לעצמי. בבית שאלות עיקריות שהקליפה גורמת לי לשאול. כשאני בא לקיים מצווה, אז הקליפה גורמת לי לשאול. שתי שאלות ששואלת אותם פעם אחר פעם, פעם אחר פעם. מה היא שואלת אותי? מה העבודה הזאת לכם? ומי השם אשר ישמע בקולו? שמה ומי אומר בעל הסולם? זה בחינת המים הזדונים של מי המבול, שזה הורג את האדם. מה זה הורג אותו? זה מצרף אותו לחיות את ג' הקליפות הטמאות, במקום לחיות את הנשמה. עכשיו, כשפעם אחת שואלים אותו, הוא יכול להתעלם, אבל הקליפה היא נודניקית. היא שואלת, היא אולי, במקום להגיד נודניקית, היא מתמידה. יש בה התמדה גדולה לקליפה. היא שואלת פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והיא מנסה להכניע. ואנחנו צריכים כלים ומודלים שיעזרו לנו נגד הקליפה. למה צריך מודלים לעבודה? כי המודלים אומרים לי, אל תחשוב מחדש, ככה תעבוד. כשהקליפה באה, מה תגיד לה? איזה יופי שבאת, למרות שאת צודקת, אני אעבוד בדרך הזאת. למשל, זה אחד המודלים שאומר לנו הרבש. הקליפה באה, תגיד לה, איזה יופי, בזכותך אני יכול להתאמן. זה נכון, את צודקת ב-100%, אין לי ויכוח איתך. בשכל את צודקת, אבל אני לא אעשה ככה. למה? ככה. ככה החלטתי, ככה אמרו לי, אני אין לי שכל מעצמי, ככה אני עובדת. וזה אחד הסגנונות, יש הרבה סגנונות, הרבה מודלים שצריכים למדוד. איך בונים מודלים בחיים? איך מתגברים ופועלים את קליפת נוגה טוב? לוקחים חוקים רוחניים ואומרים, אני פועל על פי החוק הרוחני הזה. כשמגיע הקליפה בסגנון הזה, אני עובד עם החוק הזה. כשמגיע בסגנון הזה, אני עובד עם החוק הזה. למרות שאני יודע שכשאני אפעול עם הסגנון הזה, הקליפה תגיד לי, אתה טועה, ואפילו תוכל לשכנע אותי. אני לא מתווכח. אני פועל לפי המודל וזה הכל. זה המודל המוכן למצב הזה, זה המודל המוכן למצב הזה. לכן, בכל פעם כשאני נפגש, אני רק צריך לזהות עם איזה מודל אני עובד. ואני יכול לספר לכם שגם אם אני עובד עם מודל לא נכון, העיקר שעבדתי עם איזה מודל, אני אוכל להתקדם. עוד נקודה שמציע לנו בעל הסולם, הרבש בשם בעל הסולם אומר, אם אני אלמד להחשיב את נותן המתנה ולא את המתנה, אפילו דבר קטן שייתן לי נותן המתנה, זה יהיה דבר גדול עבורי. אבל כמובן צריך לראות איך לעשות את זה. אז בזה ענינו
מהי קליפת נוגה? אם נקצר את התשובה, קליפת נוגה זה הצורה או הכלי שמאפשר לי לבטא את האני שלי, או לטוב או לרע.